לעלת המאזן הטוב בליגה במשחקים צמודים. בחיפה, המאזן הכי חלש, נדבר על זה בהמשך, אם המשחק הזה באמת יצמד לקראת סופו. בכל מקרה עכשיו, חולים, חולים, נגד לבנים ירוקים. הפועל אילת מארחת את מכבי חיפה בהיכל בגין במסגרת המחזור ה-21 של ליגה טווינרסל. הכדור ראשון, כדור כחול, כדור מקומי, כדור אילתי. מתחילים. רגלנד עכשיו עם המסירה הראשונה, יפה מאוד לקרטר שמחתיא את הדעת. חייבים ללכת לקרסל. גם שתי נקודות בטוחות. בצד השני. פרייטר, כדור הולך לג'ו רגלנד, בין ה-30. שניים עליו. עד מאבד כדור, 11 שניות על 24, זה מה שנשאר. בסיבוב הקודם, חיפה כבר הובילה ב-4 הפרש, 2 דקות לסיום, לפני שאילת סגרה את המשחק בריצת 8-0, בדרך ל-85-81. בסיבוב הראשון, הנה קרטר, כדור הולך לבראון. הנה את זה, מרקל בראון. לא מדויק. לראות איך תסתדר מהקבוצות מחוץ לקשת, האחוזים לא משהו לשתיהן בתקופה האחרונה. כשסורקין ככה בנוי, זה צריך להיכנס, וזה נכנס, וזה טוב. ואלו נקודות ראשונות במשחק. מי שלא משחק בעמדות הגארד אצל בן דוד זה גם פריסקר הפצוע וגם אבי בן שימול. אבי בן שימול חוזר לאילת לראשונה מאז עזב אותה בקיץ. הוא לא אמור לשחק. רום גפן זה הרכש החדש של עמית בן דוד בעמדות הגארד, מחזק את העמדה הזאת. בישראלי שכבר שיחק בה בעבר, רום גפן בן 27. קיילן לוקאס עם החתירה, זו חסימה של ג'וש ניבו, אבל להמתבלק יש את הזווית הנכונה להגיד שהכדור הזה כבר היה בירידה. אנחנו נצפה בה גם עכשיו, אותה זווית של בלק. כן, יש תחושה שסיא הגובה היה ונעלם. זה קצת תקוע בהתקפה הזאת של אילת, נשארו עוד 8 שניות, 7 שניות, בראון כמעט נחטף לו הכדור, ויש רק 6 להתקפה הזאת של אילת, משהו קצת תקוע בפוזישנים הראשונים במשחק הזה מבחינת החבר'ה בכחול, ואני מניח שעל זה ידבר עכשיו אריאל בטלחמי, כי השחקנים לא זזים, השחקנים לא נעים למקומות הנכונים. עד עכשיו זה לא רק שאין לה קבוצה נקודות, היא גם לא מגיעה לשחקות נורמליות, חוץ מאותו פספוס דנק של בן קרטר. הראל בתלחמי בין ה-54, עונה ראשונה בקבוצה לאחר 5 עונות בגלבוע גליל, ועונה אחת בהפועל תל אביב, התחיל את עונתו, הוא בעצם, הוא עכשיו במהלך עונתו ה-20, כמאמן ראשי בליגת העל, מקום חמישי בכל הזמנים במספר המשחקים שלו בליגה הבחירה כמאמן ראשי, וכעת, שימו לב לרשימה המאוד מצומצמת ואקסקלוסיבית שנמצאת לפניו, רק ליהושע רוזין, לפיני גרשון, לאפי בירנבוים ולצביקה שרף, יש יותר משחקים מליראל בתלחמי. וואו. נראה איך יוצאת אילת מפסק הזמן, צריכה נקודות, צריכה לעלות על הלוח עם מרקל בראון שנה יפה על חסימה, אבל הזריקה שלו לא נכנסת.
שחקן. שתיים ביד, קרסל, מסודר. והחבורה המקומית עולה על הלוח. לוקאס. נפדר. סורקי נמצא בחושר נהדר, אבל הבדיוק הזה ביד שמאל יוצא לו קצר, ניבו מנקה. אלת רצה עם רייטר. איזה כדור רע של ניבו, דאו קורא את זה בקלות ורץ קדימה. סורקי מנסה לנצל משהו בהתקפת המעבר, עכשיו העסק נתקע, מתחילים מחדש. יש כאן עבירה של ג'ו רגלנד. זהו קרטר עם הנקודות שלו. ראשון והיחידי על הלוח מבחינת אלת. תראו את הדיפלקשן פה של ניבו. טאץ'. זה מספיק לקרטר. טיילר ברון, אנחנו זוכרים אותו מבאר שבע, קלאי, איום, אתלט. ריס דאו. סוף שעון, משליך. תכף שלוש דקות בתוך ההתמודדות, סקור נמוך מאוד, הרבה החטאות, חוסר ריכוז. משהו לאה במשחק של שתי הקבוצות, וזה ניבו! טוב, אנחנו נראה אליופים כאלה, אני כבר עכשיו מאמר על בין שלושה לארבעה במשחק הזה, לא חשוב של מי, אבל ניבו הוא המסיים. וכאן, לא בדנק, אבל סורקין, אני מניח שגם בגלל שסורקין ככה מנחית עליו איזה לטמה, אבל יש לו מספיק רגש ומספיק כוח להישאר באוויר, להניח את השתיים וללכת לקו. ניבו, קדימה אליו. פסק הזמן של הרגלת הלך מעובד, הוא יכול לקחת פסק זמן, לקחת שלוק מהבקבוק. הוא בשוויון, והנה לוקאס. ריס דאו, רוצה לקחת את האיש שלו, עדיף להוציא את זה לשחקן בנוי, אבל הזריקה לא נכנסת. סורקין מתחת לסל, סורקין בחור ארוך, ועם התמצאות טובה ורוחב בכתפיים. זו עבירה של קריס דאו על רגלנד. אני אומר סורקין בחור ארוך, אני מתכוון ל-2.08. הוא עכשיו נותן איזה פאמפ קטן לקרטר שבכלל מאבד אוריינטציה עם המגרש. משם הדרך ללאה קצרה וקלה. מרקל בראון. פלייטר. מרים שלושה. לא טוב. כדור חוזר, חיפאי. בידיים של מייקל קוביץ. נכנס לתוך הצבע קוביץ עכשיו, אבל לוקאס לא היה צריך עזרה, בכל זאת הכתיב, מתפרצת מהירה בצד השני. ג'ורן, מגנט, מהיר. שורף את המגרש בקלות, שוויון שבע, בראון, ברון, כדור הזה הולך לקוביץ. ריס דאו, איפה הלכה ההגנה? גם דאו לא הבין איך הוא כל כך פנוי. אז אחרי כמה וכמה התקפות ללא נקודות, אנחנו מקבלים עכשיו סל בכל התקפה. הסקור ככה הופך להגיוני אחרי 4 דקות ו-20 שניות של כדורסל. הנה רגלן. פרייטר. רגלן. הלך הכדור, קובינס שם שם את היד בארבעה מול שניים, משחררים את קיילן לוקאס לשלשה. זה לא מדויק, אבל הריבאונד של קובינס מסתובב מול ניבו, שם עליו את השתיים. הולך אל הקו. מגיע תוך כדי עונה מייקל קובינס. אנחנו על רקע הזריקות שלו. מבקש ממכם לבחור שחקן מצטיין, אלו הפרטים בדרך לשובר. והנה הוא עובר למיטב דש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! פטישון, לך להנטר! הנטר, אל תהיה ילד. וודקה מונבלן, הוודקה הטובה בעולם. משחק חוץ עם הדלקן של פמפי, מתנקים וחוסכים בכל הארץ. פם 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 פמפי. לזה קוראים בלתי ספורטיבית, לזה קוראים חוסר ריכוז, לזאת קוראים פתיחה נוראית של הפועל אלעד. גם בהתקפה, גם בהגנה.
שלושת השופטים גם יחד קראו לבלתי ספורטיבית. אוקיי. וזהו קובינס. שחקן של 71-72 אחוזים מקו העונשין עונתי. מדייק פעמיים. 2-0-3 בין 28 היה באוקלאומה סטייט. אחרי זה בג'י ליג, משם הגיע לאפולון ביוון, לוורצבורג בגרמניה ולספליט קרואטית. עד עכשיו פתיחה לגמרי חיפאית. כדור ביד ושש הפרש. ברון. הכדור חוזר אליו מקריס דאו, מכניס טוב פנימה, אבל הכדור חומק מתחת לרגליו של קובינס, איך שהוא נשאר ל-3.4. אצל חיפה נכנס יונתן שולמן, כמו שאתם רואים. זה בהפועל אלעד. חלבונו של פרייטן. לוקאס בזמן, לא מדויק, ניבו על הריבאונד. הולך דרך רגלן. בין שניים לרגלן, איזה יופי, כמה שהוא נקשר באחד על אחד. כמה שינויי המהירות שלו תוך כדי תנועה מהמהירים בליגה, וזו עבירה רביעית כבר קבוצתית של מכבי חיפה. שולברן תורם אחת, לא מתווכח. דאו, דוחף את האנשים בדרך. 15-9 מכבי חיפה. רגלן. בראון, זריקה השנייה שלו מחוץ לקשר, זו כבר הולך פנימה. זה סימן טוב. ארבע דקות וקצת לסיום הרבע הראשון. שומעים יונתן, יונתן, מה רוצה אריאל בתלח ממישול? בואו תכף נראה. בינתיים רגלן, הוא רוצה עוד שלשה על הקבוצה שלו, זה לא נכנס, והכדור אף רחוק, והעסק מתברבר, וזה בטח ובטח לא ההתקפה. זו בטח לא ההתקפה שרצה אריאל בתלח. מה שעברה בקנטו, רגלן. לא יכול להיות מרוצה ממה שהוא רואה פה ב-4 דקות, 6 דקות ו-10 שניות, 9 שניות. אחת מחמש מחוץ לקשת להפועל אילת. והיא במינוס 3, הנה קיילן לוקאס, בית 31. היה בעירוני נהריה עוד השנה. לא מצא את עצמו שם. זהו ברון, יכול פתאום להרים שלשה, מעליף את סורקין לאחד על אחד על ניבו בתוך הצבע, מקפיץ את ניבו! יכול היה לעשות מזה יותר, אבל איזו הטעיה ואיזו טכניקה, ניבו אף שם בשמיים. תראו את זה. הופ. יפה מאוד, זה אווירה עם הרגל לעורף של סורקין. אנחנו שוב בוחרים שחקן מצטיין, יחד איתכם. לא הפרטים, בסוף יש שובר, מתנה. שינינו טיפה, מתקדמים לאופטלגין טיפות חדש. פחות טיפות במנה ובטעם פירות. טורנדו מיני מרכזי, מערכת מיזוג חסכונית, אסתטית וחזקה במיוחד. טורנדו, עכשיו, הכל מושלם. חדש, תואר ראשון בתקשורת חזותית. SCE, מעצבות ומעצבים לעולם טוב יותר. פתרונות הנדסיים זה אלום לייט. אלום לייט. כשזה טוב, רואים ישר. מה החידה? נקלה אחר בנקודות, אין לי מושג. אין לך את החידה. קריס דאו מרוויח שם עוד עבירה מתחת לסל. ומכיוון שאין לאילת עבירות לתת, אז
ההפרש גדל, דרך קו העונשין, עומד עכשיו על 6, 6 גם לקריס דאו, עכשיו החטיפה הזאת של קוביץ הולך כל הדרך אל הדנק. איזו פתיחה של מכבי חיפה, היא קולעת 20 נקודות ב-6 דקות ו-40. יאללה סוס. רועי אובר ייכנס אצל אריאל בית הלחמי בינתיים, רגלן. שולברן. בראון ל-3, מדויק. מקל בראון. הגיע חם, וזה חשוב, וזה טוב, זו שלושה שנייה שלו כבר, שלוש שני ברון לא זורק, סורקין מעדיף את החדירה, זאת עבירת תוקף. זאת עבירת תוקף. תראו את המסירה של שולברן ביד אחת, זה בולט פס, מרקל בראון, זה הוא יודע לעשות. רגילים למשחקים בסקור גבוה אצל הפועל אילת, אצל מכבי חיפה קצת פחות, אבל עד עכשיו הגנות גדולות אין כאן. אז שתי הקבוצות עם שחקני מפתח בבעיית העבירות, ג'וש ניבו בצד של אילת עם 2, סורקין בצד החיפאי עם 2, וצ'וברוביץ' על המגרש, זה אצל עמית בן דוד, יש פה שלושה עם עבירה, משחיל את הצ'קה הזאת רגלן, והולך אל הקו, אז בינתיים השלשות נכנסות לאילת ומחזיקות אותה בתמונת הרבע הזה. פה יכול להיות מהלך של 4 נקודות. העבירה הזו. עבירה של רום גפן, דיברנו עליו. מספר 7 בירוק. מצטרף ממש, טרי. שזה היה בעצם, סליחה, נאור שרון. זמן 17 עם הכדור. רק נקודה הפרש, מכבי חיפה יכולה להוביל פה בדאבל פיגרס אפילו. מול האזורית של אילת. עכשיו קוביץ משאיר את זה לקריס דאו, מגיע לקריסל, זה קצר. צ'וברוביץ' משתלט, נאור שרון. קבל חזרה מקוביץ. הולכים עכשיו על המיסמאץ'. צ'וברוביץ' גבוה מהאיש שלו. אבל הכדור הזה פנימה לקוביץ לא צולח, הנה אובר. איכשהו אילת יכולה כאן להוביל בסוף הרבע הזה עם שולברן ל3, זה לא מדויק, קוביץ. אבל הכדור החוזר. זה כבר יותר טוב, זה כבר יותר מוצלח, זה כבר 8 נקודות לקוביץ, זה כבר דנק שני שלו. זה כבר נראה הרבה יותר טוב. אין עבירות לתת, גם לא לחיפה. הנה העבירה שברון נותן סתם, וקייסי ברייטר ילך לקו העונשין. עד עכשיו ההיילייט של המשחק, בכלל הסיומות החיפאיות בתוך הצבע נראות הרבה יותר החלטיות. והנה פרייטר, שחקן של 70% עונתי מן הקו. עם שתי זריקות. הקלעי הבולט בקבוצה של אריאל בית הלחמי. לאורך העונה כולה. שוב, נקודה הפרש, מכבי חיפה, כדור ביד אצל לוקאס. נאור שרון. רוצה את הכדור חזרה, לא מקבל. לוקאס. מתקשה, שרון פתאום פנוי. השלושה שלו לא מדויקת, הריבאונד אצל לוקאס. ממהר אובר. שולברן, גבוה מאי שלו בראש. עושה את התנועה, עושה את הסיבוב, לא עושה את הנקודות, אבל לוקח את הריבאונד, עכשיו זה צריך היה להיכנס, אבל צודק לו החוצה. צ'וברוביץ', 2 עליו, דאו, כדור הולך שמאלה לקיילן לוקאס, זריקה לא פשוטה מחצי מרחק קצרה, מכבי חיפה, מצטער עוד על הדקות האלה, יכלה להוביל כאן בצורה משמעותית. אילת לא מתפקדת, בעיקר הגנתית, בהתקפה היא רוצה לעלות ליתרון ראשון. יוכל לעשות זאת דרך קו העונשין ודרך מירון רוינה, שהולך לשתי זריקות.
מי המצטיין במשחק הזה? אתם יכולים להתחיל לבחור. הפרטים אתם מכירים בעל פה, בסוף יש גם שובר מתנת. מחפשים רכב בהחזר חודשי נמוך? מימון ישיר. All new Capture SUV by Renault. איזו הדחה מפתיעה. מדיחי בקו, עם תוכניות הדחה קצרות וחסכוניות במיוחד. בקו. מבצע אפיקומן של עלם. קונים במחירים מיוחדים לחג ויכולים להגריל את כל הכסף חזרה. אז יתרון במהלך הזה עם שתי זריקות לא יקרה כבר, כי רוינה מחתית הזריקה הראשונה. אבל שוויון יכול להיות. כבר שלוש או ארבע התקפות שאילת יכולה לקחת את ההובלה לראשונה במשחק הזה, זה לא קורה. אבל יש הבדל של 8 שניות בין השעונים, אז אולי תהיה לה עוד הזדמנות אחת. במידה והחיפאים יחתיעו, 5 שניות להתקפה הזאת, לוקאס, 4 שניות, לוקאס, 3 שניות, לוקאס, 2 שניות, שוב, פייד אווי קשה, אבל הריבאונד הוא לבן, הוא חיפאי, ושוב זה אצל לוקאס, 2 שניות אחרונות, זריקה בזמן של נאור שרון, זה בחוץ. רבע ראשון. נאמר זאת בעדינות, מוזר מאחורינו. אמנם הסקור נאה והמשחק צמוד, אבל הרבה החטאות והרבה שטויות של יותר מדי שחקנים. רבע מספר 2 עומד לצאת לדרך עד עכשיו, אין סימן מיקומים הטבלאים של שתי הקבוצות, כי היא הקבוצה האחרונה בטבלה, מובילה כאן בארבע הפרש עם השלשה הזו של קריס דאו שפותחת את הרבע השני. בצד האלאטי יש אתלטי, אחד מהם זה קייסי פלייטר, מקבל פה כדור, פולו קטן ואיכותי. דאו, לוקאס. מול רגלן, כדור הזה הולך ללוקאס, וזה כדור רע מאוד. קוביץ לא היה מוכן לו, רצה איזשהו להסתובב על הבייסליין ולקבל, אבל הכדור הזה הגיע מגידה מדי מבחינתו, בצד השני אובר לשולפרט. רוצה שלשה בכוח, מסיג אותה. והנה היתרון הראשון של הפועל אילת במשחק הזה. הידיים של יונתן שולפרט. דאו. קוביץ מקבל עכשיו על רוינה, נותן את האלכסון לנאור שרון, זריקה שלישית של נאור שרון מחוץ לקשת, וגם היא הולכת החוצה. עכשיו הוא נדבק לרגלן, משתמש ברוינה רגלן, שולבן אומר תן לי אני חם. רגלן מול קוביץ, מרגיש שהוא יכול לקחת אותו לתוך הצבע, לא יכול לשחרר זריקה, אבל עושה עליו את הסיבוב, וקוביץ סוחק שם את ההטעיה. הרבע הזה פתאום עם איזה טוויסט, 7-0. זו הריצה של אלעד בית הלחמי, אומר למה אתם שורקים לי לעבירה? בוא נראה למה. על זה. וטכנית, רגלנד כנראה טרישטק שם את השופט, הוא טען שהוא מגיע לו אנד וואן, הוא מתחף שם בגב. כנראה שקולנגי מסביר לו, הוא לא יכול לדבר אליי ככה. צ'וברוביץ' יורד לספסל של בן דוד. סורקין חוזר, שתי עבר... לא סורקין, סליחה. של רומן רובינשטיין, מספר 21 שנכנס, הוא כבר זורק. לא פוגע, קובין סוחט את הפאול מפרייטר, וגם מניח את השתיים. עד עכשיו קובינס שולט בתוך הרחבות. 10 נקודות כבר יש לו. יש לו גם 6 ריבאונדים. 3 מהם בהתקפה. גם בצד השני יש שחקן עם 10, זה לא שולברנד, זה רגלן. קובינס, לא מדייק. קובינס, קדימה.
זו עבירה של קובינס, וקובינס קובינס לא יכול להרשות לעצמו יותר מדי עבירות. כרגע הוא השחקן של מכבי חיפה, בטח כשסורקין על הספסל עם שתיים. שמה של קובינס, אבל הוא יורד לנוח. הופר מול רובינשטיין. שולפרן מקבל על ברון, עושה עליו את הסיבוב, נכנס לתוך הצבע, מסתובב, לא מוצא את הזווית עם הלוח כבר פעם שנייה, שהוא מחטיא ככה קרס על דרדלה. אנחנו בשוויון, 28. דאו, משאיר את זה ללוקאס. זו עבירה של שולפרן, עבירה שנייה על סורקין שנכנס. אילת מרבה בעבירות במשחק הזה. שתי דקות וקצת בתוך הרבע, היא כבר עשתה שלוש קבוצתיות. הנה קרטה נכנס לשמונה של יונתן. דאו, לוקאס עם הלוח, לא טוב אבל סורקין. תראו את ההתמצאות שלו, את הידיים הארוכות. רומן סורקין מחזיר את היתרון למכבי חיפה. תכף התוצאה תתקן, הנה. רגלן, בתוך הצבע, מעדיף את פרייטר לשלשה, אין אנד אאוט. רובינשטיין רץ קדימה. רומן רובינשטיין בין ה-24. לוקאס, לדאו, מכוון, לא מדייק. הוא חוזר קארטר. פרייטר. הופר, נותנים לו לזרוק. הופר מעניש. שלום גדולות. חמש מאחת עשרה מחוץ לקשת, זה על הכיפה. כאלה תתחיל את המשחק הזה עם אחת מחמש. מאז היא ארבע משש. הנה לוקאס. עושה להכניס את הכדור פנימה, סורקין בחוצה לקבל. ארבע שניות להתקפה הזאת. דאו. זריקה באה בזמן, רובינשטיין! יד טובה לרובינשטיין. אחת משתיים מחוץ לקשת. שוב היתרון חיפאי. פרייטר. הובר. מעדיף חדירה על זריקה, אבל לא יכול להוציא אחת כזו. עושה את כל הסיבוב בשביל לשחרר, לא מדויק. ריבאונד של רוינה, נאבק שם, נלחם שם, זה כדור. חיפאי. קריס דאו יפה מאוד בפינה, ורובינשטיין עם הצליפה. מתאזרח יהודי רובינשטיין, שחק בנבחרת בלרוס. היה בנוער של סמוקי מינסק לפני שהגיע לבאר שבע. העונה שעברה שיחק בגרנובל. העונה באיקוטסק מרוסיה. הגיע תוך כדי תנועה למכבי חיפה, וכבר קובר שלושה במשחק הזה. שוב ההתקפות של חיפה הולכות כמעט עד הסוף. ברון לשלוש, לא טוב. איפה ברון של באר שבע ואיפה ברון של חיפה? עם התקפת מעבר עם מרקל בראון, זה אצל אלעד. כדור הולך לבראון, חופשי לשלוש. ראינו את השלשה הזאת נכנסת עוד לפני שהוא קיבל את הכדור. מסתר את הרגליים, את הכתפיים. שלוש מארבע היום למרקל בראון. מה עושה חיפה? שוב חצי התקפה הלכה, עוד לא קרה פה כלום. שוב השעון הוא חד ספרתי, הוא מראה שש. לוקאס עם טורים. שוב זריקה מחצי מרחק, זאת כבר הולכת פנימה. משחק לא משהו עד עכשיו לבראון, בטח מבחינת ללוקאס, מבחינת אחוזים. שתיים משמונה מהשדה. אבל היתרון חוזר לחיפאים. הובר רוצה להפוך אותו חזרה לאלת, ועושה זאת באלגנטיות. תרומה נהדרת. עד עכשיו מהספסל של הובר, בקור רוח. זריקות טובות, החלטות טובות. מחצית מהרבע השני כבר מאחורינו, סקור של מחצית שלמה כבר. 4-4-4 על השעון. וזהו ברון. רואים את זה? אין לו. הוא חוזר. מרקל בראון.
מסירה טובה פנימה, ותראו את החסימה של סורקין, אבל הוא נוגע אחרון? לא. הוא נוגע אחרון. איזו חסימה של רומן סורקין. והוא הופך למפלצת העונה, נכון? בקבוצה בלי ציפיות, בקבוצה החלשה בליגה, אבל איזה יופי של יכולת לרומן סורקין. משני צידי המגרש, שומר על יציבות. כבר כמה וכמה וכמה משחקים. והנה לוקאס. רון. שוב לוקאס. תקוע, צעדים, צעדים, צעדים. צעדים חיפה. ניגודי כדור, אלעד איבדה שבעה. מול ה... סליחה, ארבעה, מול החמישה של חיפה. אז תגדיל את היתרון שלה עכשיו. קבוצה של אריאל בית הלחמי. ניבו, קרטר, רובר. איזו מסירה רעה. רון קורא בקלות את המסירה החלשה הזאת והצבויה של אובר, רק החמאתי לו על קבלת החלטות טובה. לא זאת, גם קוביץ חזר לשחק במכבי חיפה, בינתיים לוקאס. סורקין מול בראון, מחפש את המסירה, ברון חותך, משאיר את זה ללוקאס, דורך שם על קו השלוש, בכל מקרה זה קצר, אבל קרטר, אובר מרים את הראש, ניבו כבר בתוך הצבע. פרייטר עם יורו סטפ כזה, ניבו! זו עבירת תוקף. אז אור זרור לקח כבר שתי שריקות מפוקפקות בעיניי לפחות. אין ספק שהוא קרוב יותר לאירועים, אבל... זה מה שעושה זרור. והוא בעצם מדביק את העבירה השלישית לג'וש ניבו. טענה שם על הדחיפה, יכול להיות שהיה האמת. גומלין שמינית גמר ליגת האלופות, הערב, זה בכדורגל. PSG מול ברצלונה ב-5 ספורט ב-4K, וליברפול מול לייפציג ב-5 פלוס, אולפן מקדים החל מ-8.5, אחר קטש ופנאתינייקוס מול מכבי תל אביב ביורוליג, והאולפן המקדים שלנו מ-8. ביום ראשון המשחק המרכזי בכדורגל, בני יהודה מכבי חיפה, אולפן החל מ-7:45. פועל אלעד, היא עולה כבר ל-3 הפרש, מבוא לעוד אחת, מן הקו. אני חושב שהאחד ושתיים אולי מהאיכותיים שיש בליגה הם רגלנד ופרייטר, יכולים לעשות צהל כמעט מול כל אחד, בכל מצב, בהתקפה מסודרת, אתלטים חזקים. רגלנד כבר עם 12, למה לא 13 נקודות? 4 מ-4 ל-2, 5 מ-7 בסך הכל מהשדה, שני אסיסטים, אליפות כדור אחד, חטיפה אחת. אנחנו עם פסק זמן, 3:03. עמית בן דוד לוקח אותו, אנחנו מיד חוזרים לסגור מחצית. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, תענו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? יותר מ-15 שנה, מאות אלפי ישראלים בוחרים סגה. סגה, מזגן פשוט חכם. מי אתה שהמשחק ייגבר בתיקו? וגם מילה? אני! לא תשלח. איך תיקח? הלאה חברים, שלא תצאו חצילים! מטבחי חוץ קומפלט 2,990, יאללה ביי! מי שלוש יוצא אלדן, מגוון רכבים החל מ-20,000 שקלים עם 3 שנות אחריות. אלדן. בירה 86, להשיג עכשיו באריזה החדשה. הרבע השני הוא רבע אלעתי. בטח ובטח הגנתית, גם התקפית יותר יעיל מהראשון. התוצאה שלו היא 18-13. ומכבי חיפה הגיעה ל-13 נקודות ברבע הראשון אחרי 3 דקות בערך. אנחנו עכשיו 3 דקות לסיום, אז ההגנה של אילת מתהדקת קצת, וגם ההתקפה קצת יותר יעילה. בוא נראה מה עושה עמית בן דוד מפסק הזמן. משחק בין גבוהים, קוביץ שם. נחלץ ממצב לא נעים, הכדור הולך לסורקין, מסתובב, בורח לו. טוב מאוד, פנים הולך, עכשיו הדרך. רגלנד עכשיו, משאיר את סורקין על הגב,
יש לו מצד ימין שחקן פנוי, זהו רוינה! איזה מהלך של רוינה, עולה גבוה, רוינה 2-0-2. לירון רוינה, עונה ראשונה שלו בקבוצה, בנוח של הפועל ירושלים. בכפר סבא, בגליל עליון, ביבנה. הנה הלחץ של אילת עובד, הכל עכשיו עובד עבור הגבולים. לירון רוינה. שעבר כמובן, הוא בין 22 כבר. אילת מנסה להגדיל את היתרון, לא ככה, סורקין לוקח את הריבאונד. נכנסים לשתי דקות אחרונות של מחצית. שוב הגנה טובה, ושוב עכשיו אחד על אחד, פרייטר מול רופנשטיין. שתי זריקות. אנחנו קוראים לכם לשוב ולבחור שחקן מצטיין על רקע המהלך הזה, אלו הפרטים בדרך לשובר מתנת. סדרה 3. Sometimes electric, always BMW. הקשה של הפיצה. בואו, מישהו צריך להרים לו, לא? ווישור, ביטוח החובה הכי זול בארץ. ווישור, ביטוח מתקדם, זה הכי משתלם. אקווניר, צבעים איכותיים בטכנולוגיית USP למראה אחיד וחלק. אז מה הוא חד? נרלט. פחות משתי דקות להפסקה, אנחנו נהיה במחצית עם סיכום הדרבי התל אביבי הגדול, שהיה צמוד ומעניין ממה שנדמה היה לפני המשחק. כל זה בהפסקה, בינתיים לוקאס, הוא מרוויח שתי זריקות עונשין, כמו שאנחנו רואים גם לאילת הן עבירות לתת וגם אקט אוף שוטינג לגמרי. קיילן לוקאס היא האכזבה בנערי, הציפו ממנו ליותר. גם הפועל ירושלים בעונת 17-18. אפילו טעם את טעמה של ה-NBA דרך ממפיס גריזליז. היה גם בכוכב האדום בלגרד בתחילת העונה שעברה. איכשהו הגיע לחיפה. מדייק פעמיים מן הקו. קצת מאופקת שלו, תראו את האחוזים. לא משהו. רגלנד עם פרייטר, גם רוינה על הפרקט. מרקל בראון רוצה שלשה רביעית, לא ככה. דיפנס. גם קרטר על המגרש, זה אצל אילת. לוקאס מחפש את התעלה. אין לו נקודות. גם ההמשכיות של צ'וקרוביץ' לא עובדת, וזו עבירה של מרקל בראון. בלתי ספורטיבית. לא יודע קלאסי. בוא נראה. אוקיי, אז קודם כל זרור בזווית יותר טובה מהמצלמה שלנו, זה בטוח. אני מניח שילכו למוניטור לראות, כי השריקה פה היא גבולית. מרקל בראון בטוח שיש לו פה כדור, ופה לוקאס פתאום נכנס. עבירה כן, בלתי ספורטיבית, לא יודע בכלל. הולכים למוניטור לבדוק. טוב, אז הולכים למוניטור. עוד הפעם. בוא נראה מהזווית הזו. קודם כל, אור זרור ממש מצד ימין. רואה את זה בזווית הזאת שאין לנו. אם יורשה לי. לא יודע. רגילה. אז הנה, אור זרור מתקן. אני מניח גם המוניטור עזר לו. גם אולי עוד שני שופטים שחשבו... קצת שונה ממנו. וגם זה יפה. גם רגלן וגם פריטר עם שתי עבירות כל אחד, אז רגלן יורד ואובר ישלים את המחצית הראשונה. ולוקאס יש שתי זריקות עונשין. יק בשתיים מהן ממש לפני חצי דקה.
כן, לוקאס קליון שי טוב, 86.5%. יפה לראות את הקהל, האילתי, ביום שרבי שכזה, הגיע לאולם, כולם מסכות, סך הכל הריחוק הגיוני וחוקי. עכשיו שוב הולכים לבדוק את העבירה הזאת, לבדוק את השעון. השעון 1.27, זה נכון? הבלתי ספורטיבית ועוד שתיים על העבירה עצמה. קיילן לוקאס מן הקו מגיע לנקודות שלו. יש לו כבר 7 עם 3-4 מקו העונשין. יכול להוריד את ההפרש ל-4. עושה זאת. פחות מדקה וחצי להפסקה, אובר עכשיו. לחיפה יש עבירה לתת. בראון, שלשה קשה, מגזים קצת, ריבון נופל רחוק, אצל לוקאס, רץ קדימה, יש לו את נאור שרון ברחוק. מעדיף בקרוב את קריס דאו, מגיע לתוך הצבע, מתפרפר שם, נתקע שם, צ'וברוביץ', אין לו פעם ראשונה, פעם שנייה מגיע, מגיעים 4 כחולים. ולוקחים את הכדור, מרקל בראון, כמעט מאבד שם, פרייטר, חכה לכולם. שניות אחרונות של רבע, עוד 45 כאלה. קייסי יו יו צועקים לו, אז פרייטר מרים, פרייטר מדויק! קייסי פרייטר, שלושה ראשונה אחרי 11 החטאות רצופות, בשני משחקיו האחרונים, כמה זה חשוב לשחקן הזה. טיים, לוקאס. שוב תקוע, נאור שרון, 7 לזרוק בהתקפה הזאת, שרון נותן אלכסון לקריס דאו, נכנס לתוך הצבע, משאיר לצ'וברוביץ', יוצא לו עקום, ריבאונד כחול. פועל אלעד רוצה להגדיל את ההפרש עוד יותר, יש לה 10 שניות לעניין הזה, פרייטר יחזיק כדור, זו העבירה של נאור שרון, העבירה שיש לתת. אז שוב, נתן אותה בטוטל בעיניי לפחות, מוקדם מדי, רחוק מדי מן הסל. רק בשביל לעשות עבירה, פרייטר עמד שם ליד קו החצי. יונתן שולברן נכנס לצורך העניין, על חשבונו של הובר, ל-10 שניות אחרונות בדיוק של מחצית. עכשיו כבר אין עבירות לתת, פרייטר, 6 שניות, פרייטר, 4 שניות, פרייטר, עם החדירה, מקפיץ את עצמו החוצה. שתי שניות פסיק 3, אפשר לתת איזה אוטלט, אפשר לתת כמה הקפצות, אפשר להוציא זריקה הגיונית, מטווח הגיוני. ברקע בית הלך מצועק, שימו לב, גם לא לעשות עבירה שטותית. רון, למי? מי בא לקבל? לוקאס! שום דבר לא יוצא מההתקפה הזאת. והפועל לדעת עם רבע שני של 25-17 מסיימת את המחצית עם 46 מול 39 של מכבי. את המחצית השנייה. מאוחר יותר, הפועל חולון. היא משחקת בליגה הבלקנית מול קומנובו. קבוצה ממונטנגרו. כאמור, זה בליגה הבלקנית. בסביבות 5-9. והרבע השני כבר יוצא לדרך עם ניבו בתוך הצבע. לא יכול לקחת את קובינס לתוך הטבעת. זהו לוקאס. קריס דאו. סורקין חוסה מסתובב, דאו מעדיף את החדירה. עשה לו משהו חלש וחלוש, קצר.
לא מספיק טוב. אנחנו זוכרים את לוקאס, את קריס דאו בקדנציות אחרות בארץ. היה בנס ציון המצוין, 14 נקודות בממוצע למשחק. לא מגיע למספרים האלה בחיפה. קרטר, פותח טוב. לוקאס. את קוביץ, נמצא משהו לא מספיק טוב, אבל סורקין דואג שהכדור הזה יישאר חיפאי! וזהו הדנק השלישי של קוביץ, אומר, אין לי כוח עכשיו, קרץ על כל מיני פלוטרים, אני נועץ. מייקל קוביץ עם 12 נקודות, 5-7 מהשדה, ברייטר, אין לו את השלשה, אולי למרקל בראון יש, כי הוא פנוי לגמרי, בחוץ, עוד כדור חוזר, נופל רחוק, שוב ברייטר, שוב בראון פנוי, שוב מכוון, שוב זורק, זה כבר צולל. 4 שלשות למרקל בראון. מקפיץ את ההפרש ל-10. זכות אילת. זה פערי הרמות, מתחילות ככה לבוא לידי ביטוי גם מבחינת התוצאה. ברון שהיה לוקח את הזריקות האלה בבאר שבע בלי מצמץ, עכשיו מהסס, נותן לקיילן לוקאס לחפש את הסל, לא מוצא אותו, והיא מתפרץ את הצד השני, 2-2, מרקל בראון, זה כבר 12 הפרש, דעת פותחת את הרבע הזה, אש. בן דוד, משחקו השני כמאמן מכבי חיפה, רואה את הדברים הללו ולא מרוצה. אחת קריירה להעמיד בן דוד כשחקן, כל מי שאימן אותו, כל מי ששיחק לידו, מדבר על קלאס אקט, הבחור הזה, והוא שיחק בלא מעט קבוצות, המון המון שנים בליגה הבחירה. גם בליגה השנייה היה ברעננה, בחולון, בצפת, בנהריה, בראשון לציון, בגלבוע, פולה, במכבי חיפה כשחקן, בהפועל חולון, בראשון לציון, בנס ציונה. היה עוזר מאמן בהפועל תל אביב לפני שנתיים, במכבי חיפה בשנתיים האחרונות. והפיקורים של סורונה מקבל את המושכות סורקין! וואו! רומן סורקין פשוט תענוג של שחקן צד השני רגלן מחטיא ניפו מחטיא גם הוא וסורקין על הריבאונד עכשיו את לוקאס איזו מסירה רעה דאו לא משתלט על זה בצדק, כדור הגיע ככה אחורה מאחורי התנועה שלו וזהו קרטר על לוקאס! צריך היה לעשות את הנקודות חיפה ממהרת לוקאס יכולה להרים את הכדור לסל, מעדיף את רון לשלשה לא מדויק רון לא בעניינים כאן הזה בין ה-29 לא מוצא את הסטרוק מהרגע שלבש את המדים הירוקים לבנים של חיפה זה קל, זה רגל, זה ליאב, זה 12 הפרש. קובינס, בורח לו, עכשיו זה 3 מול 1. מי דואג לדעת? מרקל בראון! זה אליהוב, עם 360. עם הנעיצה של המחזור, אחת היפות של העונה עד עכשיו, מרקל בראון. איזה ריחוף, איזו מסירה, איזו חגיגה באילת. נראה את זה שוב כמובן. איזו מסירה של רגלן ובראון קופס באוויר, מסתובב על צירו, תוך כדי אליהוב, ומנחית. אני באתי לחלום כמה אקשן צריכים לנו בערב הזה כי אני באתי לחלום To be the best, you have to be the best אני עובר את העיר אני עובר את העיר שישי חלום כל שישי מ-12:30 בערוץ הספורט מי
מי יהיה מציין במשחק הזה? כבר יש לו מעט אופציות. אלו הפרטים בדרך לשובר מתנת. והנה הוא עובר למיטב דש טרייד, חבר הבורסה החוץ-בנקאי המוביל בישראל! לא פרייר, לא פרייר בכלל! וודקה בילינגאיה, וודקה מספר אחת ברוסיה, מהבית מספר אחת ברוסיה. חבילה מנצחת, 230 ג'יגה, ב-33 שקלים לחודש. גולן טלקום. מסעדת הצון, סטייק אמיתי אוכלים רק בהצון. הצון, הבית של הבשרים. עוד חטיפה ועוד ריצה של אילת ועוד יתרון מספרי ועוד פעם רגלן מקבל את ההחלטות. פעם הלאפ שלו יוצא קצר. עדיין מכבי חיפה ברבע הזה על 4 נקודות, אולי עכשיו על 7. סוף סוף טיילור ברון מדייק מחוץ לקשת, שלשה רביעית בסך הכל של מכבי חיפה מ-14 ניסיונות. משהו לא עובד אצל הירוקים. זהו ניבו. קארטר, נותנים לו את המטר, הוא מעדיף את ברייטר. זו מסירה רשלנית שקובי נשאר. שוב ברון, שוב פנוי, שוב מחוץ לקשת, זה שמאלה מדי. בצד השני ממהרים החבר'ה בכחול. מרקל בראון, 18 נקודות, מרקל לנו עכשיו את כל האיכויות ההתקפיות שלו. ארבע שלשות משמונה ניסיונות, יש לו שש משבע משתים עשרה בסך הכל מהשדה. השני קובינס לא מצליח לקוע. רגלן? צורקין נותן לו את המטר וחצי. רוצה חזרה, מקבל, משאיר את צורקין מאחוריו. יופי של כדור! וליבו נועץ! כמה מוכשר בקבוצת איזה רגלנד, הוא יודע שניבו לא נכנס לעניינים, שדנק אחד מהדהד אולי יכניס אותו למשחק, מפרגן לו, יכול היה להשלים לבד, אבל רושם בזכותו אסיסט, נותן לניבו להעניש, דנק עוצמתי, ריס דאו. חצי מרחק, שתיים רחוק, מדויק. קור גבוה, אמרנו שיהיה כאן, בטח מבחינת אילת. קארטר, קאץ' אנד שוט, קצר. בראון מעדיף את פרייטר. סייד סטפ, סטפ בק, מה זה חשוב? וכאן זה התוצאה, והתוצאה היא סוויש. סוויש מספר 9, 20 ניסיונות. של אילת מחוץ לקשת. מה קורה בצד השני? 4-15. על הסטטיסטיקה היבשה, הסטטיסטיקה היבשה מצביעה על ההבדל הגדול בין הקבוצות מחוץ לקשת, וזהו קובינס. אז קובינס מתגלג באמת כשחקן מטרה, שחקן התקפי טוב. 2-0-3, אבל ארוך ואטלט. יש לו זריקה אחת כדי להשתים פה מהלך של 3. 18-11 ברבע הזה לאילת, יש לה כבר 3 שחקנים בספרות כפולות. מרקל בראון עם 18-15 לרגלנד ו-12 לקייסי ברייטר. בצד השני גם שם 3 שחקנים בדאבל פיגר, 14 לאי שעומד על הקו, 12 לקריס דאו ו-10 לרומן סורקין, 6 ריבאונד. פה הייתה כניסה מהירה של סורקין לצבע, והלך כדור. קארטר יכול לעשות את הטיית ההנדוף הזאת ובכדרור אחד להגיע לדנק, אין מי שישמור. ועוד נתון, 0 עבירות ברבע הזה למכבי חיפה. לוקאס עם הניסיון הזה לא צונח, וככה יהיה קשה לחיפה להתקמבק.
סוף סוף עבירה ראשונה ברבע הזה של הירוקים. איפה האגרסיביות? לא קיימת. תראו את הטיית האנדוף הזאת. בן קארטר מרגיש בנוח במשחק הזה, פחות או יותר מתחילתו. סאדה עבירה, פרייטר סוחט. 14 לפרייטר. להפוך אחד צדדי העסק הזה, לא משהו שמפתיע מי יודע מה, אבל מכבי חיפה פתחה טוב, שפת גוף, הגנה לא רעה. לא ניצלה יותר מדי הזדמנויות כדי להעניש את מכבי חיפה, וכפי שזה נראה כך, לאורך העונה כולה, מכבי חיפה התקשה ונצח משחקים באף. לא ראה של כמה וכמה שחקנים, אבל כבר הצליחה להחליף כך הרבה שחקנים מהסגל שפתח את העונה, נדבר על זה אולי ברבע האחרון. נסגר אותי את הצעת אחת, לא מספיק טובה. וזהו הובר. טוב בדקות ששיחק במחצית הראשונה, בעיקר ברבע השני. לא תחשוב מה שאתה אמור להיכנס אצל בית הלחמי, בינתיים הובר. קצת תקוע עם הכדור יותר מדי זמן, ומסירה לקרטר. מול סורקין, ובגבוה עם טאץ' ביד שמאל על החמישה שלו. אנחנו על 20, הפרש מהד. 24-11. אז החבורה בכחול. מה עושה החבורה בלבן מול האזורית? רובינשטיין. מכה לא פשוטה, חיפש את הלוח, מצא אותו, אבל לא מצא את הטבעת. ניסה ככה כדור מעניין שמגיע לבראון על רגל אחת, ובראון נופל רחוק. איזה חור בצבע ורוינה. ככה מסיימים בצבע. מבקש סליחה מסורקין, לא התכוונתי שם עם הרגל, אבל ככה מסיימים בצבע. אתה שתי מטר וקצת, אל תסתבך ולא ידפיקו לך איזה בלוק. רוינה אומר אני קודם שם. ברכייה לפרצוף של סורקין, מבקש סליחה. איזה רבע מוחץ של הכחולים, רבע של 26-11. אז גם ההגנה עובדת נהדר, גם ההתקפה עובדת יותר טוב ממה שראינו מאילת ברבע הראשון, אותו ישימה עם 21, ברבע השני אותו ישימה עם 25, ברבע הזה יש לה כבר 27. ואילת רוצים עוד נקודה. נראה שמקבלים, כי הייתה שם הנגיעה של קובינס, זה צריך להיות 74, אכן. וואו. מזדהו, למי, למה, למור, לכלום. חברים שלך, חילוף, תעשו בבואו, במרכב וואו. מרקל בראון יורד לספסל עם 18 נקודות, 4 שלשות עם 9 ניסיונות, 7-13 מהשדה. שני ריבאונדים, אסיסט אחד ללא איבודי כדור, אחלה של רבע. אחלה של משחק מבחינת בראון. שוב רוינה, מרגיש בנוח עכשיו, נחסם שם. מאור שרון. סופט עבירה, אחת מתוך 3. שיש לאילת לתת עד שהרבע הזה יסתיים לו. רבע חד צדדי. שיסתיים לו בעוד 25 שניות, הבדל של 8-9 שניות בין השעונים. רובינשטיין, נאור שרון, החטיפה 3 פעמים מחוץ לקשת, מהסס בזריקה, מעדיף אולי חדירה. עובר לא אכפת לו לעשות עוד עבירה, כי יש לתת. יש אפילו עוד אחת. לאילת לחלק. אז אם ראינו הרבה עבירות ברבע הראשון, גם לא מעט ברבע השני, ברבע הזה שתי הקבוצות יחד עם 6 בלבד. אנחנו 11 שניות לסיומו. זה נחטף לו, ורוינה מול צ'וברוביץ' נעצר, נחסם שם.
ארבע שניות לאלת לעשות כאן עוד נקודות, אולי עם נאור שרון, עם נאור שרון, נמתיק קצת את גלולת הרבע הזה, שלגמרי, לגמרי, חד צדדי, 28-13. עוד באולם בגין באלת, עומד לצאת הדרך, 22 הפרש, נוח לקבוצה המקומית. הנה שלושה פנויה. לא נכנסת, הידיים של רומן רובינשטיין. שוברן מול צ'וברוביץ', שניים מהוותיקים בליגה שלנו. צ'וברוביץ' גבוה מהאי שלו במטר, זורק לו מעל הראש, בחוץ, כדור חוזר אלת, כדור חוזר בראון, נקודות למרקל, והוא כבר על 20 נקודות אישיות. תעשו כבוד, תעשו כבוד, חברים, מי שבמים. ברקע הקהל, שר שירים למרקל בראון, בצדק, משחק טוב מאוד שלו היום. נסדר. עם פלוטר הזה מגיע ל-14 נקודות. הובר, כדור רע מאוד לקובינס שמשתף עכשיו את רובינשטיין שמסתבך שמשאיר לקובינס דנקים הוא נותן היום למחביר אבל יש פה חתיכת בור לסגור, בור של 20 מבחינת הקבוצה שלו הובר, פרייטר פנימה, החוצה, שתי זריקות ירוויח קייסי פרייטר, 1.98 בן 29, היה במכללת פלורידה. ולשחק בקבוצת הבת של פיניקס סאנס. משם הגיע עד לאוסטרליה. שנה אחת הספיקה לו לעבור לאול מגרמניה. בליגה האוסטרלית, שיחק במלבורן יונייטד, היה השחקן הראשון בתולדות אוסטרליה, שזכה בשלוש אליפויות בשלוש העונות הראשונות שלו בליגה. אחרי זה חיפש את עצמו בפרומטאס מיוון. הגיע עד לחימקי מוסקווה, שוב לאוסטרליה, ואז נפצע בברך. מגיע לאלת ועושה עד עכשיו עונה נהדרת, למרות ההחטאה הזאת נהדר. נפצע שלו בפלוס 21. נאור שרון. ביזדאו. הצליח לנער מעליו גם את שול ברנד ולהניח שתיים. את ההפרש הזה למתחת, מתחת ל-20. 6-3 ברבע הזה לטובת הלבנים דווקא. עד העליו כזה של ניגוע, אני אמרתי על 3-4 כאלה במשחק. יש לנו 2. ערב מאוד רגוע ושקט של ג'וש ניבו, 7 נקודות בסך הכל. וצוברי של קריס דאו גם זה קורה. הובר עכשיו, תקוע, בראון להובר, לא יכול לזרוק, מי בא לעזור לו? שול דבראון, הטעיה, רוצה שלשה, יונתן, יונתן, שול דבראון, הבלתי נגמר, מבוגר בשחקני ליגת העל. בן 37, הקפטן, קפיץ פה את גוביץ, סיידסטפ. רק רשת. יונתן שולברנד עם 8. הקבוצה שלו עם 10 מ-22 מחוץ לקשת. באחוזים זה 45, 46 כמעט. עוד אחת של שולברנד. יכול היה להרים את הזריקה, הכדור הזה נכנס לא טוב, צ'וברוביץ' קורא את זה נכון, והנה נאור שרון. 3-2, הכדור הולך לרובינשטיין, מן לכוון, יש לו, אבל לא לצלוף. 7 דקות לסיום, 8-8 ברבע הזה. אגן. קייסי פרייטר. שוב רגלן.
סוף שעון, שתי שניות. התקפה מבולגנת. איבודי כדור, 9 לחובת אלעד, שזה בסדר בשלב הזה של המשחק. בצד השני 15 איבודים. קצת יותר מדי. זה המצב. אור שרון. דופן סורקין. דאו. לסורקין, עם ההטעיה, עוד אחת, עוד אחת, תקוע שם מול יותר מדי שחקנים, ועמית בלק אומר זה פאול. סולפרנד אומר, מאיפה הבאת לי את זה, עמית? אבל, סמוך על בלק עם הניסיון שלו והקרבה לאירוע, עם הזווית הנכונה בטח. 1.5 מטר מהאירוע. לקח את השריקה, קריס דאו ברבע הזה מחפש לצבור, אז הוא צובר, יש לו כבר 18. הערב הוא עם 3-3 מקו העונשין, בדרך לעוד שתי זריקות. שריקה טיפה מאוחרת, אבל העבירה היא של רוינה. עבירה ברורה. מי היה מצטיין במשחק הזה? אתם בוחרים. יש פרטים. יצוצו בתחתית המסך. בסוף, תוכלו לזכות בשובה, מתנת. לבצה, טעם איטלקי אמיתי, ועכשיו חדש, קפסולות ויגורוסו חוזק 12 המתאימות למכונת נספרסו. לבצה. פנדור טובה יותר פי 5 מהמתחרים. דלתות פנדור, סימן שלא התפשרתם. וודקה 3 קילוס, אולטרה פרימיום וודקה. להשיג ברשת בן המשקאות. צ'ארם רויל, היחיד עם טכנולוגיית אינפרד שהופכת אותך למקצוען על האש. פסק זמן, שמענו את הצרכות של בית הלחמי. פתאום ההפרש יורד לו ל-17, אחרי שהיינו כבר מעל 20, מעל 22, 24. השלשה הזאת של לוקאס מעצבנת אותו, ועל כך ידברו עכשיו בפסק הזמן. חושבים שאתם יודעים הכל על כדורסל ישראלי? היכנסו לאתר ערוץ הספורט, פעלו על החידה היומית ואולי תזכו בשובר. מתנת? גם כשצופים במשחק, נושמים אוויר נקי יותר. עם אקו 2, צבע אקולוגי של טמבור. אתה טובה! הלוואה טובה ירושלים מבנק ירושלים, ללקוחות כל הבנקים. יש פרקט ויש פרקט. מגוון פרקט עם עץ מלא. לא קונים עץ, בלי עצה. וודקה בילינקאיה. וודקה מספר אחת ברוסיה. מהבית מספר אחת ברוסיה. מיצובישי. מגוון דגמים במחירים שאסור לכם לפספס. גמר גביע המדינה בכדורסל לנשים. חמישי, שידור ישיר מערוץ הספורט של ישראל. אנחנו מזכירים לכם את גומלין שמיד גמר ליגת האלופות בכדורגל זה הערב, יש שני כרטיסים לרבע הגמר, PSG מול ברצלונה בחמש ספורט, ליברפול זה גם בחמש, גם בפורקי דרך אגב, וליברפול נגד לייפציג בחמש פלוס עם האופן המקדים, כל החבר'ה החל מ8:30, בעוד כחצי שעה, מחר ב9, קטש ופנתינייקוס מול מכבי תל אביב ביורוליג, אולפן מקדים מ8 בחמש ספורט, וביום ראשון, החל מרבע ל8, האולפן המקדים לקראת המשחק המרכזי בכדורגל שיחל ברבע ל9 בין בני יהודה תל אביב למכבי חיפה. אפרופו מכבי חיפה, זו של הכדורסל יכולה לסגור הפרש של 17, אבל הדברים צריכים להתחיל לקרות לה עכשיו, כי 5:37 זה לא יותר מדי זמן, וכמו שהמשחק הזה התנהל עד עכשיו הסיכוי הוא קטן. בן קרטר גם הוא רוצה להגיע לדאבל פיגרס, אם ידייק בזריקה הזאת הוא יצטרף
והוא אכן מצטרף לעוד שלושה שחקנים בספרות כפולות. מגיע ל-10 נקודות עם 10 כדורים חוזרים. דאבל דאבל יפה והגול. נכון לעכשיו לבן קרטר. נאור שרון מוסר החוצה. חלוקה יפה ועגולה של מספרים לקלעים הבולטים באילת. מרקל בראון בדיוק עם 20. פרייטר 15, רגלנד 15 ובן קרטר בדיוק עם 10. 5 דקות ורבע לסיום. בראון, ניבו. פרייטר היה לרגע פנוי ברחוק, בינתיים בראון מעדיף את קרטר, עושה את התנועה היפה, אבל קופץ באוויר ונוחת עם הכדור ביד, גם הוא יודע שזו פדיחה. שתי הקבוצות יחד זרקו 42 זריקות מחוץ לקשת, 22 מול 20, אבל תראו את הכדורים שנכנסו. פי שתיים יותר כאלה נכנסו לצד של אילת מאשר לצד של חיפה. 5 דקות לסיום. נאור שרון, רוצה שלשה? עם הלוח! למה לא? למה לא? אחרי 3 החטאות מחוץ לקשת, מגיעה אחת עם הלוח. בצד שני פרייטר מראה לנו איך אפשר להשיג 3 נקודות. עם 2 זריקות, אחת מהשדה, אחת מן הקו. היא עבירה ברורה של דאו. פרייטר מקבל את זריקת הבונוס מקו העונשין, 10 מ-15 לאילת, 66%, 67% מול ה-70%, 12 מ-17 של חיפה. הקהל הזה יודע שניצחון פלוס מינוס בכיס, אז אפשר לנוח. חם מאוד באילת היה היום, או בכל הארץ. ממה שאני מבין, התחזית היא לשינוי מהותי הלילה. סורקין עם עוד דנק. בדנקים אני חושב שיש יתרון לחיפה, אבל זה 17 הפרש, אילת. אין עבירות לחיפה לתת, אז היא נזהרת עכשיו ונותנת רגלנד להגיע לקרע סל. ואין מפריע, אני מניח שבעוד דקה, דקה וחצי כבר הרבית הלכנו, ניתן לכל החבר'ה לנוח, אבל הנקודות נערמות. קלן לוקאס מוסיף 2 נוספות. שולברנד המדויק. סורקין. משחק לא רע של סורקין. ספק צעדים. ברון מעדיף את החדירה. מקפיץ לעצמו על הרגל. צל של עצמו, טיילר ברון. אבל אחד השחקנים, אחד הזרים המרשימים. תחת רמי אדר בבאר שבע. לא דומה לעצמו. אחד מחמש מהשדה, 3-1 וזהו. 3 דקות ברבע לסיום. אילת תמשיך להידבק לירושלים ולמכבי תל אביב בצמרת הטבלה. חיפה תמשיך לדשדש במקום האחרון שמקרב אותה בצעדי ענק לעבר הליגה השנייה. קרטר מחטיא, נאבק, זוכה, מאבד. הלך הכדור. אזכיר לכם, בשעה 9, הפועל חולון ממשיכה במסע המופלא שלה בליגות האירופאיות השונות. ההצלחה המסחררת אתמול בניצחון שלה על טופ הבורסה במסגרת ליגת האלופות של פיבה בשלב הבתים השני. היא בשלב הבתים השני גם של הליגה הבלקנית. היא תעלה לפרקט במונטנגרו מול קומנובו, הקבוצה המקומית. להמשיך ולעשות חייל גם בליגה הבלקנית שבאה עלינו לטובה תוך כדי תקופת הקורונה הזו. השאירה חמצן
לליגה הישראלית. זוהי שלשה מספר 17 במספר במשחק הזה. קיילן לוקאס קובר. ופתאום זה מין 12 הפרש כזה. שתי דקות וקצת לסיום. עוד צל אחד או שניים של הכחולים ובכלל יוכלו להירגע. בטח אם שולברן יצלוף את זאת. צולף. גם יונתן שולברן בספרות כפולות הוא השחקן החמישי באילת. הנתון הזה 11-24 מחוץ לקשת להפועל אילת. קיילן לוקאס, שנסתכל בסוף על הסטטיסטיקה שלו, נראה 20 נקודות ולא נבין איך. אז ככה, לוקאס לא ידע שהקבוצה של האובר דה לימיט בפרייטר יזרוק פעמיים מקו העונשין. אנחנו בוחרים מצטיין בפעם האחרונה אולי במשחק הזה. אין לכם הרבה אופציות לבחור, הרבה הזדמנויות לבחור, אבל עכשיו עדיף מאשר אף פעם. אלו הפרטים בדרך לשובר מתנה. מפסקים מעוררי השראה. פימר. פתרונות הנדסיים זה אלומלייט. אלומלייט. כשזה טוב, רואים ישר. שרופים על בשר? אל תשרפו אותו. קולמן רבולושן, בטכנולוגיה למניעת התלקחויות. קולמן. כשאני רוכב, זה חייב להיות על הדבר האמיתי. ימאה טי-מקס. The real thing. חמש עשרה הפרש, דקה וחצי האחרונות של משחק עם נאור שרון. עבירה עליו. שתי זריקות לנאור שרון. דק בראשונה. בן 25 כבר נאור שרון. בנוער של ראשון לציון, בנוער של מכבי תל אביב, בנוער של פורטס. ושל ראסינג פריז. יהיה לחולון, לאשקלון, ליבנה, לאשדוד. משחק גם באילת. גם באפול חיפה, גם בקריית אתא, וגם בליגה האיסלנדית. איזה סיבוב עשה נאור שרון. לא שגרתי במחוזותינו. והנה חטיפה עכשיו של לוקאס. נותנים לו גם ללכת עד הסוף. הפרש, 12. כבר ב-24 הפרש באיזשהו שלב, אבל זהות המנצחת ברורה, ומרשה לעצמו בתלחמי, להכניס גם את עידו הראל וגם את רזיאל חיון. זהו חיון, בן ה-19, וזהו עידו הראל, בן 17, 1.86 מטר מהנוער של הפועל אילת, כבר בעונה הקודמת עלה לבוגרים, תואם דקה ורבע של כדורסל, גם הערב. חוקים המקורבים לממלאי הווינר מספרים שהליין הוא 11 לאילת, ואם יהיו פה נקודות מן הקו ללוקאס, הוא יכול להפוך את זה ל-10 או לבדיוק על הליין. מעניין. בכל מקרה, אילת תנצח. אילת קלעה 95 נקודות בבית מכבי שבראשון לציון. בדרך אני מניח לעבור גם את זה. בית הלחמי אומר, אני עדיין רוצה את ברייטר שיוביל לי פה התקפות לקבל החלטות, גם ב-56 שניות אחרונות של משחק. אז ההפרש יורד ל-10. לוקאס עם 24 נקודות, תוכן 6 מ-7 מן הקו. אנחנו בהתקפות אחרונות, וזו עבירה של ברון, שולחת את פרייטר לשתי זריקות. עבירה חמישית לטלו ברון, 1 מ-6 מהשדה, 3 נקודות ב-28 דקות. הזדמנות אחרונה לבחור שחקן מצטיין. הנה היא באה. פרטים ידועים. שובר מתנת. פומה סלקט. שיתופי הפעולה הייחודיים עכשיו בחנויות ובאונליין. פקטורי 54. פומה.
בג'ט גולד דייז, טויוטה קורולה 2017 במחיר מנצח, כוכבים 2200, חדש, יונה מוסקטו, עליים במשחק הזה בשיגר, יונה, איפה פטישון? לך על הנטר, הנטר, אל תהיה ילד. 12 הפרש, 48 שניות לסיום. פרייטר גמוי עם 20, המון נקודות במשחק הזה. סורקין זה דנק, לדעתי, שלישי שלו, וזה שמיני של מכבי חיפה. אני חושב שהחלוקה שם שווה בינו לבין קובינס, מבחינת הדנקים. אמרנו, אלעת תעבור את ה-95 נקודות שהיא קלעה מול ראשון לציון. עברה. מזיזים ככה את השעון קצת קדימה, הטענה הייתה שזה 3-4 שניות ירדו מהמזכירות ככה פרש. פעמים שניות עוד פוזיישן אחד לכל קבוצה. צריכים להיזהר מעבירה, החבר'ה בחיפה נזהרים, פרייטר עובר את קו החצי בזמן. סורקין שומר ככה כדי לא לעשות עבירה, מנסה לחטוף, עטיפה אין פה. קרטר בלאפ יש פה, אנחנו בתקפה האחרונה בהחלט למכבי חיפה. הבדל זניח של חצי שנייה, שנייה בין השעונים, לוקאס בחוץ, סורקין מחטיא, מאבד, לוקאס מחטיא, מאבד, סורקין מניח את השתיים, רק נטרץ קדימה, אני מניח שכבר לא יזרקו כאן. קדימה אלה, תעבוד על הרגליים. מכבי חיפה. ולתת הרבה כבוד לקבוצה שלנו. בסך הכל קולעת 86 נקודות במשחק הזה, 34.